לכולן וברוכים הבאים לעוד סרטון שלי, איזה כיף שחזרתן. אז היום החלטתי לעשות לכן, יותר נכון השבוע החלטתי לעשות לכן סרטון של כל הדברים שאני הולכת ללבוש במהלך השבוע. זה כן יהיו לוקים יותר רגועים, יומיומיים. אני מאוד אוהבת את הבייסיק, את הפשוט, ולשים איזשהו טיק ונעליים מגניבות. אז אני פשוט אראה לכן היום, יום ראשון, שמתי את השריג המתוק הזה, שריג קרופ בצבע אפור, יש לו שרבולים ממש כאלה מקסימים, והוא מ-H&M. שילבתי את זה, רגע אני אראה לכן את זה במראה, שילבתי את זה עם ג'ינס שחור, כמו רוב הדברים שאני משלבת בדרך כלל עם ג'ינס שחור, והנעליים של קיארה, הסניקרס. אני ממש אוהבת שהג'ינס הוא טיפ טיפה מעל סוף הרגל, זה נראה ממש חמוד בעיניי. והנה הנעליים המהממות שסוף סוף הייתה לי הזדמנות לשים אותם, אני מאוהבת בהם. כאילו זה באמת נותן ללוק הכל כך פשוט הזה לראות הרבה הרבה יותר מיוחד ומגניב ויפה. זהו, המכנס ממנגו, החולצה מ-H&M והנעליים של קיארה, וזה מה שלבשתי היום. אז אנחנו נמשיך מחר ללוק הבא. היי לכולם, והגענו ליום השני. נראה לי שעדיין לא ראיתם אותי עם משקפיים. לרוב אני בלי, אני לא רגילה עדיין, כי אני רק לא מזמן התחלתי עם הקטע של המשקפיים. לא משנה, אני אראה לכם מה אני לובשת, שזה הג'קט המושלם הזה מזרה. השריג שראיתם בסרטון הול האחרון. שמתי, אני אראה לכם במראה. אז הג'קט. שמתי סקיני שחור, כרגיל, לא מפתיע, ואת הנעליים, הסניקרס של קיארה. זהו, אני כבר מאוהבת בהן, כי הן שחורות והן פשוט מתאימות להכל. והן באמת עושות את, את הלוק הזה כאילו חמוד ולא מתאמץ. זהו, אני האמת נוסעת להורים. היום אני נוסעת להורים. זהו, אז זה מה שלבשתי, חמוד ופשוט. ואנחנו ניפגש בלוק הבא. בוקר טוב ליום שלישי, אז אני אצל ההורים, אני הולכת להיפגש עם חברה, וכמובן שאני מראה לכם מה אני לובשת. אז אני שמתי את השריג הלבן הזה מ-H&M, ג'ינס בויפרנד עם פס כזה בצד מפולנדבר, אני אראה לכם במראה. זה השריג, זה הג'ינס, ושמתי סניקרס של פומה, מתוקות ממש. וזהו, אין לי מראה נורמלית בחדר, וזה מחרפן, אבל לא נורא. השיער, אני עוד לא יודעת מה לעשות איתו, כי הוא נראה די זוועה. אבל אני פשוט יצא ככה, כי זה רק לשבת עם חברה. אז ניפגש מחר בלוק הבא. אז מיום שלישי אנחנו קופצות ליום חמישי, בגלל שפשוט לא לבשתי שום דבר מעניין אתמול חוץ מפיג'מה. אז שמתי את הג'קט אוברסייז עם ההדפס הזה. אני מתה על בלייזרים שהם ככה רופפים, הם גם הכי מחמיאים לי לדעתי. משקפי שמש של סלין, שמתי את הטישרט הזאת עם תמונה של אמי ויינהאוס שכתוב You know I'm not good, שזה ציטוט מהשיר שלה. הטישרט ממנגו, הג'קט מזרה. רגע, אני אראה לכם במראה. ג'קט יושב ככה, רופף, קצת ארוך. הטישרט, הג'ינס גם כן ממנגו, ג'ינס בצבע אפור כהה. ושילבתי את זה עם האולסטר, רגע אני אראה לכם יותר טוב ככה, שילבתי את זה עם האולסטר הלבנות, זה בעצם אולסטר לא גבוהות ולא נמוכות, אתם רואים, זה כאילו באמצע, וזאת הגזרה המושלמת, באמת, כאילו יש לי את הנמוכות ואני תמיד שמה את אלה, כי הן גם הרבה יותר נוחות וגם הרבה יותר מחמיאות לדעתי. אז זה הלוק.
נראה לי שעד עכשיו זה הלוק האהוב עליי, אז תגידו לי למטה מה הלוק האהוב עליכן מכל השבוע, למרות שיש לנו עוד יומיים, את מחר ואת מחרתיים, אז אנחנו ניפגש מחר ביום שישי בלוק הבא. בוקר טוב ליום שישי, והיום אני לובשת את הלוק הבא, שמתי טישרט לבנה של הודיס, לא מעניין, אפשר למצוא בכל מקום, את הג'קט בז' של זרה המושלם שאני באמת חורשת עליו, וזאת הקנייה הכי טובה שעשיתי החורף, באמת כאילו הוא מתאים להכל, הוא אוברסייז, הוא קלאסי אבל הוא לא מתאמץ מדי והוא מתאים להכי בייסיק והוא יוצר לוק מושלם. אז רגע אני אראה לכם במראה. זה הג'קט אוברסייז כזה סקיני שחור, ושילבתי את זה עם נעליים כאלה, אני לא יודעת אם רואים פה, זה כמו זעם שבדמוי אור כזה משולב עם הנעליים של אלדו, ואני ממש אוהבת אותם, אני לדעתי כאילו משתלבות ממש ממש יפה, גם עם מכנס אלגנט, גם עם סקיני כזה ג'ינס, באמת אני אוהבת. זהו, קניתי אותם בשנה שעברה, אז כנראה שאין אותן, אבל יכול להיות שיש משהו בסגנון. זהו, זה הלוק להיום, ואנחנו ניפגש מחר בלוק האחרון. אז איזה כיף, הגענו ליום האחרון, יום שבת, והיום אני לובשת את השריג המתוק הזה, שהוא טיפה גולף, אני מתה על הגזרה הזאת של שריגים, בצבע בורדו, הוא מ-H&M. שילבתי את זה עם התיק הזה של מנגו ועם ג'ינס אפור כהה גם כן מ-H&M עם ריבוק לבנות שאני ממש חורשת עליהן. כמו שאתן רואות קיפלתי קצת את הג'ינס כי אני אמרתי לכן שאני ממש ממש אוהבת שרואים פה קצת את האור בין הג'ינס לרגל, אני חושבת שזה ממש מחמיא ושזה נראה הרבה יותר יפה ככה. זהו, זה הלוק של היום. ספרו לי איזה לוק הכי אהבתם למטה מכל השבוע הזה שעבר. ועכשיו אנחנו נעבור לזוכה בהגרלה של התיק מהסרטון הקודם. ויאללה, נעבור לדבר המעניין. אז בנות, באמת, השתתפו מעל 200 בנות בהגרלה, שזה מטורף וזה מלא, וכמובן שיש רק זוכה אחת, אז אל תתבאסו מי שלא זכתה, אני לא יכולה לתת את הפרס לכולן, אז תהיה עכשיו זוכה אחת, ואני אנסה לעשות עוד הגרלות ועוד פרסים שווים שתוכלו להשתתף בהם, אז אל תתבאסו, תפרגנו לזוכה. ואני אראה לכם, זה היה רנדומלי, רשמתי את השם, את כל השמות של מי שמשתתפת באתר כזה שבוחר שם רנדומלי, והשם נבחר, אז הנה תראו מי הזוכה. אז הכנסתי את השמות שלכם פה, וכאילו פשוט בוחרים שם רנדומלי והזוכה היא קסניה סטאר. אז קסניה, מזל טוב, את הזוכה. תיצרי איתי קשר באינסטגרם שאני אדע לאן לשלוח לך את החבילה. וזהו, תודה רבה שהשתתפתם. ספרו לי למטה איזה לוק הכי אהבתם השבוע, וכמובן שאני אשמח שתירשמו לערוץ, שתעשו לייק לסרטון. אני אוהבת אתכם ואני מאחלת לכם שבוע מדהים מדהים מדהים, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. Bye.